Hey, I'm Ari Barshin. I'm looking forward to being Rosh Moshe this summer, meeting everyone. I want to show you guys some things I've learned at camp over the years. באתי לעולם לתת את הזמן אהלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן כולם, נעים מאוד, אני מוכן באתי להבין את הייעוד שלי מה המטרה של הביקור שלי אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי מי ילך איתי, האם זה אמיתי והכל עוד לפני מולם רצים מהר מדי הם מנסים לי זה לא כדאי, יאי, יאי, יאי אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה ללכת על בטוח או על הקצה מה שירצו או מה שארצה צד מרצה או צד מרוצה כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע אני בוחר לברר מהלא נודע יגידו חד, שתיים, שלוש הנה זה בא קודם דן יסודי ואז תיכון צבא אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה אולי גם מה